גרסה קצת אחרת שלה, רותי שילוני עם התמונות. במקום הכי רחוק מניצנים, נינת טייב ממשיכה להמציא את עצמה מחדש כנערת רוק. אתמול בהארד רוק קפה בפריז היא משתתפת בהופעה לזכרו של המוזיקאי האמריקני ג'ף בקלי, אותו הריצה. ואני כולי בעננים, אני ברקיע השביעי, לא מאמינה לך שזה קורה לי. כן, אלו הדברים שעושים אותה עכשיו מאושרת. להופיע עם רוקפור, לשתף פעולה עם שלום חנוך, לנגן עם גרי לוקס, הגיטריסט של בקלי. רק אל תקראו לה נערת פופ. Where she's a big, big pop star. And she... Pop star. Rock star. Pop and star. A rock star. Excuse me. No. I think Ninet is one of the best singers I've ever worked with. I think she's absolutely incredible, stunning. Has a magnificent stage presence and a terrific energy. הקרחת המדוברת והצ'ק השמן שבאו בעקבותיה גם הם נראים רחוקים כל כך מהפלוליות של בית הקפה הצרפתי. כאן היא לא המאמי הלאומית אלא במסע מוזיקלי שלוקח אותה למקומות אחרים. ואני עוד פה בפריז, שר את השירים של ג'ף עם כל כך הרבה אומנים מכל העולם שבאו לכבוד ג'ף, וזה מדהים, ואני... כבוד, כבוד, כבוד שאני חלק מהדבר הזה. אם לשפוט לפי מחיאות הכפיים, הקהל אהב מאוד את מה ששמע. קהל צרפתי שלא מכיר את ההיסטוריה, את התוויות, את הסטיגמות. פשוט בא ליהנות ממוזיקה טובה. לפני סיום, נראה לך.